הוא ההמבורגר הגדול מכולם. הוא הביס, אני לא מאמין. ניצח והכניע את כל מי שעמד מולו. מי יצליח לנצח את יומנגס? ועכשיו, בקיץ 2018, הוא עומד לפגוש את האתגר הכי גדול שלו, ממש גדול. אומייגאד! היפני הגדול ביותר בהיסטוריה של האנושות. אם ימה לא נצח את יומנגס, אף אחד לא ינצח. Israel, I'm coming and it's gonna be humongous! יומנגס, רשת ההמבורגרים של ישראל מציגה יומנגס צ'אלנג'. מתנשא לגובה של 48 סנטימטרים, במשקל 2 קילוגרמים ו-600 גרם, ההמבורגר ששבר מאות אנשים, אימת הקרדיולוגים, היומנגס של היומנגסים, יומנגס צ'אלנג'. 275 קילוגרמים, ופעמיים אלוף העולם בסומו, היפני הגדול בעולם ובכל הזמנים, ימה! Let's get ready to rumble! ימה נגד יומנגס. קרב הענקים יוצא לדרך. נראה שימה לא מתרגש מזה. אפשר לחתוך את המתח לסכין. ימה נראה רגוע, מאוד רגוע. 800 גרם. ממשיך וממשיך וממשיך. גבירותיי ורבותיי, האם ימה נקלע למשבר? ימה! הנה הוא ממשיך. הוא לא יוותר בקלות. ימה נזכר בילדותו ביפן. האם האיש שלנו ביפן נשבר? ימה, do you want to quit? הוא נראה שבור לגמרי. וכן, הוא מוותר! והמנצח הוא ההמבורגר הבלתי מנוצח הגדול בעולם, יומנגס צ'אלנג'. אתם עדיין לא חברי מועדון יומנגס? מוזר. מצטרפים למועדון הלקוחות שלנו ונהנים מפינוק למימוש מיידי ומהטבות לכם ולחברים. להצטרפות ולפרטים לחצו כאן. יומנגס, המבורגרים ענקיים עד השעות הקטנות.